שלום וברכה, אם ירצה השם נאמר מסר קצר לפרשת בלק תשפ"ד. בתורה כתוב שהבלעם רצה לקלל את ישראל, והשם אומר לו לא, ומסרב לו פעם ראשונה, או פעם שנייה, או פעם שלישית, ובסוף אומר קום לך איתם, וישכם בלעם בבוקר. אומרים חז"ל, כבר קדמך אברהם אבינו, הוא השכים בבוקר. מה המיוחד בנושא הזה של וישכם? בלעם ידע את הסוד. כשאני מכניע, אני אוהב לישון. אני נהנה לישון. אני כל כך נהנה לישון. ואני מוותר על השינה, השם שומע לי. אדם שיודע לוותר על הרצונות שלו. אדם שיודע להכניע את עצמו. אני הבאתי כבר כמה פעמים שהשם בבין השמשות ברא את בריאה חדשה, את פי האתון שתדבר, כל זה כדי שבלעם יוציא מפיו פעם אחת את המילה חטאתי. וזו סנגוריה אדירה על כלל ישראל. בלעם לא המשיך לקלל, והלך וניסה לקלל ולקלל ולקלל שלוש פעמים ולא הצליח. ואחרי ששלוש פעמים הוא לא מצליח בכללות, מה עשה בלעם? נתן את העצה הרעה עם בנות מואב, וגרם, והוא הביא מיטה על עצמו. ובכל זאת, היה לו שנייה אחת שהוא אמר חטאתי, שנייה אחת של וידוי פה, הוא לא התחרט באמת. בשביל זה כדאי לברוא בריאה חדשה. אדם לא מבין מה שווה שנייה אחת של עצירה בעבירה. רגע אחד של שליטה על עצמו. אמר לי בחור, אברי חסידי, שהאדמור שלו היה אומר לו, ושמתגבר על עצמו פעם אחת לא לראות סרט במסך, בשמיים פעם אחת, על כל פעם התגברו פעם אחת לא לראות סרט אחת של העבירות שלו. אדם יכול להציל, הוא יכול למנוע את כל מה שקורה לו בפעולה הזאת. זה אדם צריך להבין, מה שווה חטאתי אחד שלי, אפילו שאני בסוף לא השתניתי, וידוי קטן. לכן כל וידוי, כל הכנעה, יש לה ערך שאין כמוהו בעולם. יש לו דרגה עליונה, כמה אדם יכול להצליח. אני רוצה להביא לכם על הדבר הזה, שכתוב ויעס, במרגלים, כתוב ויעס כלב את העם. הוא לא הצליח. הוא יישא את העם, שנייה אחת שתקו, ואחר כך הם שירו כולם, ובחו בחייה שבכנה, בחייה של חינם, ונגרר מזה חורבן בית המקדש הראשון, ובית המקדש השני, ותשעה באב יום שנתרבו בפורענויות נוראות. נו, אז מה התועלת? התורה מספרת, ועבדי כלב עקב אשר הייתה רוח אחרת עמו, קיבל את חברון, יחיה, קיבל ברכות מיוחדות, מה המיוחד? שמעתי, הלו 15,000 האחרונים מדור המרגלים נשארו בחיים. כל השנים נכנסו, זה ט"ו באב, שקלו מתי מדבר, ש15,000 אנשים פחות מתו. אתה יודע מי מנע 15,000 איש מלמות? מי הציל אותם? ויעס כלב. שנייה אחת הוא עצר בעבירה. באמצע החץ, באמצע העבירה, הוא ידע לעצור. כשאדם יודע להכניע את עצמו רגע אחד, זה משהו אחר. מסופר בספר שלנו, בסייעת הנשמע על חומש במדבר, סס באמרתך, בעמוד תף קוף למד ג'. אני מביא שם סיפור מאוד מעניין, שסיפרו לי אותו לפני כמה שנים. היה איזה סטודנט שלמד רפואה באוניברסיטה באיטליה, והנה הם הגיעו לדלפק של אלעל, והייתו איתו קבוצת סטודנטים ישראלים שלמדו איתו את הרפואה. והנה הוא שוקל את המזוודה, אומרת לו הפקידה שהמזוודה שלך יש לה משקל יתר, אתה לא יכול להעביר את המזוודה. והוא מנסה לדבר ותשלם עוד כסף, ולא היה לו את הכסף לשלם. וכל הנושאים, נו, מסתכלים עליו, כולם לחוצים, כבר רוצים את התור, נו, תזוז, מה אתה מעכב? עמד לידו יהודי חסיד, ואמר לפקיד, לי יש במזוודה שלי פחות מהמשקל. אז תצרפי את המשקל שלי ושלו, והגענו לפחות מהרף. מה פתאום? הוא אמר, מה אכפת לך? תבקשי. והנה הם באמת ביקשו, והם עשו ככה, וכך באמת יצא שהם הסכימו. הם עולים למטוס, אמר לו אותו סטודנט, תודה רבה. אחרי חצי שעה ניגש הסטודנט, אומר לו, בחיים לא הנחתי תפילין. יש לך תפילין? תלמד אותי איך מניחים. שאל אותו, מה קרה? מיד הוא הניח לו כמובן את התפילין. הוא אמר לו, תדע לך, יש לי פה מלא חברים, אבל כולם עכשיו ראו רק את עצמם, רצו לנסוע, לא רצו לעשות כלום. אתה היחיד שאתה גם מתעכב בתור, אבל אתה ראית אותי. לא ראית את עצמך. אני כבר רוצה להגיע למטוס, רוצה להגיע.
יהודי ואדם שלא רואה את עצמו אלא רואה את השני, אני רוצה ללמוד מה גורם לו לעשות את זה. אמרתי, אולי מצוות תפילין תגרום. ואז הם ישבו כל הנסיעה, ודיברו ביניהם דברי תורה, ודיברו ביניהם דברי קירוב. מי יודע לאן זה יכול להביא אותו? לאן זה יכול להשפיע? מפה אדם צריך ללמוד מה שבר הכנעה אחת שלו, כמה הוא יכול להצליח. אני ראיתי בשם הגאון רב מתתיהו סלומון, דבר נורא. אתם יודעים מה הייתה הגזרה הראשונה שגזרו הגרמנים בחוקי נירנברג? שיהודים לא יכולים להיכנס לתיאטרון. בגרמניה, גם היהודים ששמרו שבת לא היו מוכנים לוותר על תיאטרון. התיאטרון גויים, אנחנו לא נהנים ממעשה שבת, הם עושים את זה לעצמם. אבל הם לא יכולים לקנות כרטיס בשבת. מה היו עושים היהודים? היו קונים את הכרטיסים ביום שישי. ואז כיוון שאז לא היה הרבה קונים לכרטיסים, הם קנו את המקומות הטובים. והגרמנים היו מגיעים, והיו רואים את כל המקומות הראשונים תפוסים על ידי יהודים. והשנאה והקנאה בערה בהם. החוק הראשון שהם גזרו, שלא יבואו לתיאטראות. מה חשבו אותם יהודים? אני קונה ביום שישי, תן לי קצת ליהנות, למה לסגור אותי? ומה ההנאה הזאת גרמה? לשנאה תאומית לאותם המלאכים, ששחטו 6 מיליון יהודים בסוף. תראה לאיפה הם הגיעו. יהודי שיודע להכניע את הלב שלו, יודע להשתיק את עצמו, עולם אחר. סיפר לי יהודי שפעם אחת נסע לתל אביב כדי ליפול חס ושלום בעבירה מאוד חמורה, ופתאום הוא חשש שאיזה מישהו רואה אותו, אז שמישהו מכיר אותו מבני ברק רואה אותו. הוא ירד מהר מהרכב והוא הסתתר באיזה בניין. כשהוא נעמד בחדר מדרגות הוא הרגיש בתוך הלב שלו פתאום הרהורי תשובה, והוא התחזק, חזר לאוטו, מיד חזר לבני ברק ולא חטא. הוא אומר, אחרי זמן הוא החליט, אני חייב לנסוע לראות באיזה בניין נכנסתי. הוא ראה רחוב אחד העם, אחד בתל אביב. והתברר לו שבאותו בניין, רב אהרון מבלז היה גר. הוא רק נכנס לבניין של רב אהרון מבלז. ישב באותו בניין, כבר הייתה לו השפעה טובה. מה זה הכנעה? יראת שמיים. מה היא יכולה לעשות? זה פרשת בלק מלמדת. האור החיים שואל, מה אכפת לך שיקלל אותנו בלעם? שבלעם יקלל את ישראל, מה חסד, עמי, זכורנה, מה יעץ בלעם? אומר אור החיים דבר נורא, כל דיבור שאדם מוציא, הדיבור נשאר בעולם. וכשבן אדם חוטא, הכללה שקללו אותו, היא יכולה להתאפס בו. הקדוש ברוך הוא צריך שלא תהיה אפילו כללה של בלעם בעולם, שהכללה תימחק, שתהיה רק ברכה. מה כתוב פה? כל מילה שאנחנו אומרים נשארת. אז נראה לך שאמרת וידוי, ולא עשית כלום, ולא השתנית, ולא התחזקת. תדע לך שהדיבור נשאר. הדיבור שלך ממשיך לפעול. זה התורה מלמדת אותנו. כמה אדם צריך להיות ערני לכל מילה שיוצאת לו מהפה, לכל דבר. ייתן השם שנזכה כולנו, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו במהרה, לשמור את הפה שלנו, לשמור את הדיבור שלנו, שנדע להתרומם ולהצליח.